בסייעתא דשמיא, היום אנחנו נבוא ונלמד, ננסה לענות על אחת השאלות שדווקא אנשים שיש להם תלמידים, שיש אנשים שמזכה רבים, אנשים אנשי ציבור. אחת השאלות שלהם, כמה להשקיע בציבור, במיוחד שהרבה פעמים הציבור לא רק שלא מחזיר, אלא מדי פעם גם מחזירה. ביזיונות, חירופים, גידופים, אי הכרת הטוב ועוד. המחשבה הזאת בעצם היא מחשבה נורמלית. אדם שיש לו את זה, זה סימן שהוא ברוך השם. שהוא במוח בריא, במוח ראוי, וזה לא מוריד מהצדיקות שלו. כי כדי לבוא ולהתבונן בשאלה הזאת, אם נחפש בספר התנ"ך, שבדרך כלל כל השאלות וההנהגות הציבוריות כבר כתובות בספר התנ"ך, אז צריך לבדוק מי שאל את השאלה הזאת, מי אמר את הדבר הזה, כמה אני צריך להשקיע בילדים. אבל לא הילדים שלי, ילדים של אלוקים, שאר עם ישראל. אלן הוא רואה נאמן, משה הרואה נאמן. יש אפילו קטעים בזוהר שהם נקראים ראיה מאמנה. זה נשמת משה רבנו שבא לרבי שמעון ברוך הוא וגילתה לו סודות. ראיה מאמנה, הרואה הנאמן, שבא והנהיג את עם ישראל ב-40 שנה במדבר. וזה הנהגה יומיומית. יום ולילה ויום ולילה ויום ולילה. גם לא הגיע איזה שלב מסוים שכביכול באופן מסוים, ברום דרגתו, אנחנו אפר, אפילו לא אפר תחת כפות רגליו, שהוא בא ואומר לקדוש ברוך הוא, זה נשמע כאילו כמו נגמר הסבלנות. תכף נלמד על מה. הוא בא ואומר לאלוקים, אנוכי הריתי את כל העם הזה, בספר במדבר, פרשת בעלותך, פרק י' פסוק י' ב'. אם אנוכי ילדתי הוא, כי תאמר אליי שאהו בחקיך כאשר גיסה האומנת היונק על האדמה אשר נשבעת לאבותיו. מה כתוב? כדי להבין מה כתוב, צריך לראות לפני כן מה היה. עם ישראל מקטרים. באי עם כמתוננים רע. תוננים. תלונות. כמתוננים רע באזני השם. כל מה שאפשר, להתלונן. מה התלונה שלהם עכשיו? או, כמה קשה הדרך, לא נותן לנו מנוחה, 3 ימים אנחנו הולכים בדרך, אין עצירות. מחפשים לבוא ולפרוש, למה לא להמשיך במסע עם אלוקים? ותיבר בם אש, משה רבנו מתפלל עליהם, ותשקע האש, איך ששוקעת האש, מיד התהוו תאווה, מי יאכילנו בשר, זכרנו את הדגה, לא רוצים תמן, נמאס לנו. ואז משה רבנו אומר לאלוקים, ואמר משה אל השם, למה הראות לעבדך? זה מילים קשות. רבו של עולם, מה אתה עושה לי רע? ולמה לא מצאתי חן בעיניך שאתה שם את המסע העם הזה עליי? כביכול, אם אנחנו נתרגם את זה לשפה שלנו, הוא אומר לאלוקים, רבו של עולם, מה אתה כל כך שונא אותי שאתה הבאת לי את העם הקשה הזה להניג את זה? למה לא אחת להביא לי איזה שוודים כאלה? שקטים, לא מתקטרים, לא מתלוננים. תבין איזה כאלה אנשים רגועים, שמחים בחלקם. תודה רבה, זה... למה הבאת לי? אומר רבונו של עולם, מה? לא מצאתי חן בעיניך, אני לא מספיק צדיק, אני לא מספיק לשום את מסע כל העם הזה עליי. ויש לו טענה, אומר רבונו של עולם, לא ילדתי אותם, זה לא הבן שלי. אני לא הריתי אותם, לא ילדתי אותם, כי תאמר אליי זהו בחקיך, אתה צריך לסחוב את כל העם כאשר יישא האומן את היונק. למה הוא אומר כאשר יישא האומן את היונק? כי בעצם, אדם שמרים, האומן שמרים את היונק, מה היונק עושה? כלום.
היונק עוזר לו, משתף פעולה? כלום. הגמרא אומרת כמה פעמים בשעס שהחי נושא את עצמו. שכת שבת, אפסה תקדל את עמוד א' ועוד, אבל גם זה. אומרים שדווקא איפה שהוא חי יכול לשאת את עצמו. אבל אם הוא חולה למשל, או שאדם קטן מדי, ככה אומרים תוספות ועוד ראיות, הוא לא יכול לשאת את עצמו. אז בעצם כשאתה מרים אותו, אתה מרים את כל משקל גופו. אומר כאשר עיסה אומן את היונק, זאת אומרת מישהו שלא עוזר לעצמו. הכול עליי. וכמה זמן אני צריך לסחוב? עד שהקדוש ברוך הוא יביא אותם על האדמה אשר נשבעת לאבותיו. ואתה יודע מה הדבר הכי נורא? הוא מביא את, את היונק הזה שלא עוזר לעצמו כלום, הוא גורם לו לבוא לאדמה ובסוף הוא לא נכנס לארץ המובטחת. ומשה רבנו אומר, ריבונו של עולם, כנראה אני לא מצאתי חן בעיניך אם הבאת לי את כל הדברים הללו. תלונה של מנהיג. הדבר הזה בעצם, אחרי שעם ישראל התלוננו, וגם משה רבנו היה לו רגע כזה של חולשה באופן מסוים, הוא ידע שעם ישראל הולכים לקבל על הראש, הולכים לקבל מכות. למה? ברגע שאתה מתלונן על השם, נגמר. מיד הוא אומר בפסוק תתוו, ואם ככה את עושה לי, ארגני נהרוג, אם מצאתי חן בעיניך, ואל ירא ברעתי. אומר הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לפני כן אמרתי כנראה לא מצאתי חן בעיניך, כי הבאת לי את העם הזה. אבל ברגע שהוא ידע שזהו, שכביכול, הקדוש ברוך הוא מצדיק אותו ברמה כזאת, שהנה, הנה, הנה, עם ישראל מתלוננים, עם ישראל משגים, אפילו הרועה הנאמן כבר זהו, מיד הוא ידע שהם יענשו, מיד אומר לקדוש ברוך הוא, תהרוג אותי לפני, אני לא רוצה שאף אחד ינזק. רגע, אבל לפני כן אמרת, קשה, נכון, נכון, נכון. הפלא הגדול, שמה שמשה רבנו תמה על אלוקים, חזל לומדים מזה דין. הגמרא אומרת מסכת סנהדרין דף ח עמוד א', אמר רבי אלעזר, אמר רבי סמלאי, אזהרה לדיין שיסבול את הציבור. דיין זה לאו דווקא דיין, אלא כל מנהיג. כל אדם שהוא יש לו מה משהו שהוא בעצם צריך לבוא, צריך לסבול את הציבור. ומאיפה אני יודע שזה לאו דווקא דיין? נכון? למדת החידוש, אתה צריך להביא ראיה. אולי זה רק דיין. אז אם אני לא דיין, תן לי. עזוב אותי. התשובה פשוטה. משה רבנו באמת היה דיין. נכון? אז לכאורה יש ראיה, משה רבנו, אז הוא דיין. אבל על איזה סיטואציה הוא בא ואומר את זה? שהם באים ומבקשים בשר. זהו. זה קשור לבית הדין? זה קשור למשהו רוחני בכלל? סטייקים. סטייק פרימיום. סטייק סינטה. כל מיני שמות. אתה הולך ל... הלכנו פעם אחת לאיזה מסעדה. או, אתם רוצים, יש לנו סטייקים טובים. נעשה לכם את זה. מדיום, מדיום וויל, מדיום זה. לא ידעתי מה זה הכללות האלה. מה זה, שמות של חלקים? מה אתם רוצים? מה זה נעשה לכם? מדיום, מדיום וויל, מדיום רר, מדיום זה, מדיום, מדיום. מדיום אני נראה לי זה חולצה. זה משהו שלובשים. אבל הם רצו לעשות לנו את הסטייק הזה מדיום. מגיעים למשה רבנו, אומרים לו, משה רבנו, רוצים סטייקים. מדיום, מדיום וויל, מדיום זה, רוצים. זה לא קשור לדיין. איך אתה לומד מזה שדיין יהיה לו סבלנות? כי ברגע שאתה איש ציבור, גם אם אתה לא דיין, תלמד ממשה רבנו. והגמרא באה ואומרת, אזהרה לדיין שיסבול את הציבור. שואלת הגמרא, כמה, כמה, כמה הוא יסבול את הציבור?
כמה, אני מוסר שיעור, מקשיבים לי, לא מקשיבים לי, אחד אוכל, אחד שותה, אחד עושה הזמנות באמזון תוך כדי, אחד בכלל נותן לי כך, דבר עם אשתי, יש לה יותר סבלנות ממני, עד כמה אני צריך לסבול, כמה? אמר רבי חנן, ויתם הרבי שבתאי, כאשר יישא האומן את היונק. עכשיו, הפלא הגדול, הייתי יכול להגיד, עזוב, זה אגדת. זה לא באמת נפסק להלכה, זה אגדתות. נכון? לא פוסקים. אומר הרמב״ם, מלכות סנהדרין, פרק כ"ה, הלכה ב'. אז הרע לדיין שיסבול את הציבור כאשר יישא האומן את היונק. צא ולמד ממשה רבן של כל הנביאים, כיוון ששלחו הקדוש ברוך הוא במצרים, ונאמר ויצווהם אל בני ישראל, אמרו מפי הקבלה, שאמר להם למשה ולאהרון, על מנת שיהיו מקללים אתכם וסוקלים אתכם באבנים. נחמד. לא רק סתם יבואו, יבקשו בשר, יתלוננו, יקטרו. גמרת את השיעור? לא אומרים לך, thank you very much, שעד שיעור בסדר. מחפשים אבן. רגע, הראש של הרב נראה לי גדול, לא נראה לי אספיק האבן הזאת. אני אביא לו משהו מקובד, ככה. מקללים אתכם. לא ישקוע, ישר כוח, חזק וברוך, תודה רבה. זה הלכה שהרמב״ם פוסק. הרמב״ם לא מסתפק רק בזה. הוא גם בא ואומר, יש גם ציווי, מה שהגמרא שם גם באה דנה, שהציבור הנה כבוד בדיין. אבל זה בהלכה הבאה. מה ההלכה הראשונה? קודם כל, אתה תבוא על דעת זה שלא ינהגו בך כבוד, ביזיונות, חירופים, גידופים, כאשר יישא האומן את היונק. יש לאדם תינוק, גם אם התינוק, חוץ מכבודכם, פולט עליו, עושה עליו, מחזיק אותו. מה, הוא יזרוק אותו? זה תינוק, זה מסכן. גם השולחן ערוך, בעצם בהלכות דיינים בסימן חצי יפדלת, הוא כותב שצריך שיסבול תורח הציבור ומסעם. צריך לסבול. אין מה לעשות. וזה קשה. למה זה קשה? כי אפילו משה רבנו אמר, אנוכי הריתי את העם הזה, עם אנוכי ילדתיו, יש בעצם בנביא, הנביא הושע, פרק י' פסוק ג', הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, ואנוכי תרגלתי לאפרים, ככם על זרועותיו ולא ידעו כי רפאיתים. אפרים זה כינוי לעם ישראל. הבן יקריא לאפרים, ילד שעשועים, כמדי דברי בו, זכור יזכרנו עוד. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, מה זה ואנוכי תרגלתי לאפרים ככם על זרועותיו? אומר רש"י, שלחתי לפניהם מנהיג המרגילם בנחת. ככם על זרועותיו זה משה שנאמר בו כאשר יישא האומן את היונק. כן, משה רבנו סחב אותם על הידיים. ומה זה תרגלתי? הרגלתי לאפרים, הבאתי להם מישהו שלקח אותם על זרועותיו. הבאתי להם את המנהיג הכי סבלן, הכי רחמן, הכי. היה לו קשה, אבל בחרתי אותו. אין מה לעשות. זה מה שהקדוש ברוך הוא משתבח. בדרך הזה, שזה המנהיג, שזה מה שהיה. עוד יותר. הגאון רבי שמשון רפאל הירש, בדברים בפרק א', בא ומדבר על כל הדברים הללו של השופטים, של הדיינים, והוא בא ומזכיר את הנושא הזה. מה הנושא? סבלנות של הדיין, סבלנות של מי שמתמנה לעול הציבור. מה זה הסבלנות? כאשר יישא האומן את היונק. הוא מביא בספרי, שהספרי אומר שכל זמן שהאדם משעובד לציבור, הוא לא ברשות עצמו. אם אלוקים בחר בך להיות איש של ציבור, אתה בבעיה.
למה? כי בעצם ברגע שהקדוש ברוך הוא בחר בך, בעל כוחך אתה חי, בעל כוחך אתה איש ציבור. תרצה, לא תרצה, חזק וברוך, זה משהו אחר. ובאמת הדבר הזה מאוד מאוד קשה. הרבה אנשים חושבים, כן, זה טוב להיות מפורסם, זה טוב, זה נחמד. בסדר, אולי זה קצת נחמד. אבל עד שהאדם מתחילים לשגע אותו, מתחילים לבוא אליו, אנשים, נשים וטף, ואין לו זמן לעצמו, אין לו חיים, בבוקר תאמר מי ייתן ערב, בערב תאמר מי ייתן בוקר. ועדיין הוא רחוק ממשה רבנו, כי משה רבנו היה לו 600 אלף איש, גברים, מלבד נשים וטף. אין היום מישהו שיש עליו עול של 600 אלף איש, וגם לא של 300 אלף, וגם לא של 100 אלף איש. עליו כל הזמן. שמה זה כל הזמן, כולם במדבר, אין לאן ללכת. רוצים לשמוע שיעור משה רבנו, מריבות משה רבנו, שלום בית משה רבנו. אהרון גם עוזר, אבל כולם יודעים משה רבנו הוא המנהיג, הוא מנהיג גדול. כל הצרות, כל הבעיות, כל העניינים, כל הדברים, הכל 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 משה רבנו. תלונות, כיתורים, על אלוקים, על משה רבנו. כיתורים על משה, משה רבנו. כיתורים על אהרון, משה רבנו. הכל משה רבנו, מכף רגל ועד ראש, מהבוקר עד הערב. זה מה שבפרשת יתרו. אומר לו יתרו, כי נבול תיבול, גם אתה, גם העם הזה. אתה לא תצליח להחזיק מעמד. אבל משה רבנו עשה את זה, והוא הבין שהוא חייב בזה. היום אני מאמין שאין יהודי שיכול להגיע לאחוז ממשה רבנו, לא בענווה ולא במאמץ. אבל כן צריך לדעת שזה ההזהרה שהאדם צריך שיהיה לו הרבה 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 סבלנות. הרבה הרבה הרבה. כוחות לבוא ולתת לעם. לבוא ולהשמיע את דבר השם. לבוא ובעצם להתנהג עם העם באורך רוח, בחן וחסד וברחמים. אבל מה? אתה צריך לדעת. חלק ממה שהוא מלמד את הציבור, זה איך להתנהג גם לרב. הרבה אנשים אומרים, עזוב, מה, אני אלמד אותם איך להתנהג לרב? יגידו לי, כבוד עצמך אתה דורש. שיגידו. הרבה שלחות, יש דברים. ולמשל, יש רב שמוסר שיעור. יש כאלה שלא מקשיבים, כי עסוקים כל מיני דברים תוך כדי. אז אפשר לשאול באותו רגע. אם למשל מי שהיה מדבר איתך עכשיו, זה איזה ג'וני מהבורסה, בן אדם ששווה 100 מיליון דולר, או 100 מיליארד דולר. או ההוא, שכחתי איך קוראים לו, מקס, שיש לו, לא יודע, איזה כמה עשרות מיליארדים של דולרים. אני מתקשר אליך בסקייפ. אני מתקשר אליך בווידאו. דבר איתך. גם היית עושה את זה או לא? אתה אומר, חכה רגע. יש לי הזמנה, עכשיו יש מבצע באמזון, יש להם סייל של 50% הנחה על כל מה שאתה מזמין. כשהייתי אומר, בוא נע, בן אדם הכי עשיר בעולם, מתקשר אליי. אז מה, בכיוון שיש לו כמה כספים וכמה ניירות, זה פחות מדבר תורה. אז אתה צריך לדעת, לשים לב לזה. מה נאמר? האדם צריך גם להשקיע בחיי משפחתו, אמת. האדם צריך לדעת כל הדברים הללו אמת. אבל זה בעצם גם משה רבנו. גם היה לו ילדים. לא נשכח. אישה אמנם לא היה לו. נפרד מאשתו. באופן מסוים. אבל ילדים היה לו. ועם כל זה, משה רבנו, הקדוש ברוך הוא בחר בו להיות כמנהיג ישראל, והפלא הגדול שלומדים שצריך להיות ככה. עד כמה עד כאשר יישא אומן את העיני. זה נראה לכאורה בלתי מציאותי. אני אהיה עם מישהו ויעזור לו, אפילו שהוא בקושי עוזר לעצמו. ונספר סיפור. יהודי אחד הגיע לרב צדקה. רב, באיזה ישיבה. ואומר לו, תקשיב, יש לי בחור, כבר הרבה זמן מופרע. רוצים לזרוק אותו מהישיבה. כל פעם אנחנו מבטרים לו, לא יודעים... יצא החוצה, התקלקל. בא אני לשאול את הרב. מה הרב אומר? אפשר לזרוק אותו מהישיבה או לא?
שואל אותו הרב צדקה, תגיד לי, מה השם שלו והשם של אמא שלו? אמר, השם שלו זה פלוני, אבל השם של אמא שלו אני לא יודע. אותו רגע, הרב צדקה, חביר, אתה לא יודע את השם של אמא שלו? לא, לא, מה קשור? אני לא דיברתי עם אמא שלו, לא מדבר. אומר לו, זה אומר שמעולם לא התפללת עליו. ואתה רוצה לזרוק אותו בישיבה? חפצתקה אמר לו, לפני שזורקים בחור מהישיבה, צריך להתפלל ולעשות עליו צומות. תצום עליו משבוע לשבוע. תצום. שלושה ימים. לילה ויום. זה תלמיד שלך. זה כמו הבן שלך. תצום עליו. ואתה אומר לי שאתה אפילו לא יודע את השם של האמא? זה אומר שמעולם לא התפללת, אז איך אתה חושב כבר לזרוק? זה מה שהרבה אנשים חושבים שהנה עזוב עזוב, בן אדם הזה לא מתאים, אם הוא לא מתאים לעזוב, יש עוד תלמידים. שהם לא מבינים, תלמידים זה כמו בנים. הם קשורים בעמקי הנשמה, לא יעזור, גם אם הרב לא רוצה אותם. אפילו רבי מאיר, שהיה מחובר לאלישה אחר, אפילו אחרי שהתקלקל רק ללמוד ממנו תורה, הוא יודע שיש חלקים בתורה שהוא צריך לקבל רק ממנו. במיוחד אדם שזכה להחזיר מישהו בתשובה, אין מצב בעולם, אתה לא יכול להיפרד ממנו, אתה קשור אליו בנשמת אפיך. לכן הגמרא אומרת בסוף פרק שני בבבא מציע, אבדת אביו ואבדת רבו, אבדת רבו קודמת, שאביו הביאו לחיי העולם הזה, ורבו הביאו לחיי העולם הבא. הוא הוליד אותך לעולם הזה, אבא שלך. אבל רב, הוליד אותך לעולם הבא. ולכן אי אפשר לבוא ולהפריד קשר אמיתי בין רב לתלמיד. אי אפשר להפריד. ולכן חז"ל אומרים, תלמיד שגלה מגלים רבו עמו, תלמיד שרצח בשוגג, גם הרב שלו הולך איתו לעיר מקלט. מסכן, מה הרב השם? הרב בן מאה, אדוני, תלך עם התלמיד לעיר מקלט. יש לכם קשר, אין מה לעשות. ולכן, הדרך האמיתית לבוא ולהתנהל בצורה הזאת, להניג את כלל ישראל, לבוא ולחזק את עם ישראל בכל שלב. ראיתי סיפור לפני כמה ימים על הגאון רבי דניאל פריש, זה שחיבר את הביור מתוק מדבש. הוא היה מדריך בחורים צעירים לפני בר מצווה. מספר להם על הקדושה של התפילין, מלמד אותם איך להניח תפילין, מלמד אותם את הזוהר הקדוש על זה שהנשמה שלהם באה ביום הזה, איך לא לבזבז את היום הזה למתכונים, לארוחות, לצילומים, לחליפות, לשטויות. זה יום שאתה מקבל נשמה. וכל האלו שעברו דרכו, כולם זכרו, זה שינה להם את החיים, ההדרכה הקדושה הזאת, מאותו יהודי קדוש. לקראת סוף ימיו, הוא היה חלוש מאוד, כמעט ולא יצא מביתו. כמה שפחות אנשים ראו אותו. באחד הפעמים, הוא שוכב בבית, חלוש מאוד, דפיקות בדלת. הולכים, פותחים, ילד! או, באתי לקבל הדרכה מהרב לבר מצווה, אפשר? זה לא איזה פגישה שצריך לבוא ולקבוע יומיים מראש, שבועיים מראש, חודשיים מראש, שנתיים מראש. מה אם דופקים לרב? הרב מתפנה מכל הסקר. אבל הרב היה חולה מאוד. אמור בני הבית, לא, לא, הרב לא מסוגל עכשיו, הרב לא יכול לדבר. ופתאום רואים במיטה שהרב פריש זז, מסמן בידיים. לא, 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 לא. קושי יכול לדבר. תכניס אותו. ומכניסים אותו והוא עצמו. כבר גם מתי שהוא היה בריא, הוא היה מסובל ביסורים. קל וחומר
בימי זקנותו, והוא קורא לבחור ומנסה להדריך אותו מילה ועוד מילה ועוד מילה. אחרי כמה שעות הוא נפטר. מה קרה? הנשמה בדרך כבר לעולם הבא. אבל יש לי פה כאשר יישא אומן את המנה, כשהוא פה בחור, שרוצה הדרכה, שרוצה קדושה. אין לי כוח, וכשאני אומר אין לי כוח, באמת אין לי כוח. זה לא שאין לי כוח כמו היום, איך שאדם קם בבוקר אחרי 12 שעות שינה, וואי, אין לי כוח היום, אין לי כוח. מה אין לך כוח? כבר נהיה לך את הצורה של המיטה, והמיטה נהיה לך את הצורה שלה. תקום. לא, אין לי כוח. לא, אדם, זהו, ברגעים האחרונים, כמה שעות, יש סיכוי שכבר התחיל כסיסה. דבר איתו. למה? אין מה לעשות. זה העול של האדם השלם, שיודע שבעצם כל מה שהקדוש ברוך הוא הביא אותו להום המעלה, ולהישגים רוחניים, זה כדי שיבוא וילמד את האחרים. כדי שיהיה משפך. כדי שיבוא וילמד את האחרים. בכל דרך שהיא. ברגעים קשים, ברגעים לא קשים. בכל זמן, אדם צריך לדעת, יש לי תפקיד בעולם. ויהיה רצון שנעשה את התפקיד הזה באופן שלם ומושלם, אמן כי נהיה רצון. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם. שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה. שבכל אשר יפנו, ישכילו ויצליחו. יזכו עוד לעשות כאלה וכאלה, הדין תורה לאדירה, אמן ואמן.